לערבה, מערבה לסביר. זה מחלק חובן כבר. على 3 חודשים, מי רציני, מי יש לו כוח, מי יש לו סבלנות, כאילו הוא נשאר בקבוצה. אחר כך ניכנס לאוניברסיטה ללמוד. יכול להיות, תראה עוד 3-4 שנים, יש לנו אחד, כי הוא התקבל רופא בבן גוריון. כן, לפני שבוע, אחרי החג שלנו ביום אחד. זה יגייס לצבא? לא, יש לנו, אתם תסיימו, יש לי 3 שנים, אתה תסיים את הצבא, אני אסיים את הלימוד שלי, אני אכנס ללמוד, לעשות משהו, כאילו לעבוד, ואתה תתחיל ללמוד. אז אבל יש לי שנה כאן. אבל יש את הקצר הבדואית, למה אתה רוצה? יש, כאילו, כל אחד וכאילו, מה הוא אוהב, או מה לעשות, התכנון שלו בחיים. מישהו פה רוצה להתגייס? רוצים להתגייס? כל אחד וכאילו... מה זה שווה המכינה שאתה עושה? הניווטים אם אתה לא מתגייס אבל. בסדר, אבל זה כאילו, כאילו, לחיים שלי, לדעת איך אני יש לי סבלנות או לא, אם אני מתמודד עם הדברים או לא, כאילו, דבר שזה חוויה בשבילי, כאילו, בחיים שלי אמרתי כי אני להיות כאן, או להיות כאילו עובד על המפה, בחיים שלי הייתי כאילו בבית ספר, מסתכל רק על המפה וממשיך קדימה אחרי המורה. אז היום אני, כאילו, אני המנהיג, אני יודע, אם אני טעיתי, אז אני טועה עם הקבוצה שלי, אז אנחנו נלך לאיבוד. אז אנחנו רוצים לעבוד את כל הכוח שלנו, להיות כאילו מנהיגים. בסוף, אם המגזר הבדואי לא טוב, כל המדינה לא טובה. אם המגזרים לא טובים, אז כל המדינה יש כאילו פלוס בפרישן. אתה יכול להיות קצין בצה"ל, חבל. לא, כאילו, יש לי יכולות להיות מנהיג בדרום ולעבוד על הדרום. זה יותר טוב לי כאילו להיות כאילו בצבא. אז אם אני עובד על כאילו המגזר שלי, על האנשים שלי, משפחה שלי, כפר שלי, אז בשבילי זה יותר טוב. יותר, אני עושה כאילו... לא רק בשבילך, גם בשבילם זה יותר טוב. כן, אני אגיד לעשות למדינה יותר טוב מלהיות כאילו בסרון. אינשאללה.